שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו בשידור חי אחרי שהתחדש משפט נתניהו לאחר הפסקה במשפט בעקבות האפקט שיצר תחקיר כלכליסט והפרקליטות שבדקה יחד עם החוקרים במשטרה שלחו לבדוק את השימוש ברוגלות מול מי מהמעורבים בתיקי נתניהו. אז זה היה דחייה של שבועיים, עיכוב של שבועיים, ואחר כך עוד שבוע של עיכוב בדיונים בשל העובדה שאחד מהשופטים בהרכב נדבק בנגיף הקורונה. אז התחדש הדיון היום, אבל הוא לא התחדש בשמיעת העדויות. אנחנו עוד לא התייצבנו על המסלול של ההמשך הסדור של המשפט. היום היה דיון בבקשה שהגישו הסנגורים, ושוב, הכל הוא עדיין מתנהל על עדי תחקיר כלכליסט, מה שנשאר מתחקיר כלכליסט, הממצא הברור והמובהק היחיד בינתיים שנמצא לגבי שימוש ברוגלה, באמצעי טכנולוגיה כזה או אחר, בטלפון של פילבר, שחלק מהשימוש ומהחומרים שהוצאו היו תחת צו, וחלק מהחומרים הייתה חריגה מהצו. סביב כל הסיפור הזה, הסנגורים הגישו בקשה גם לקבל את חומרי החקירה, גם לקבל את הצווים שהם לא ידעו על קיומם, לא ידעו שהוצאו הצווים האלה, הם רוצים לראות את הצווים האלה, והם רוצים גם לראות את החומרים שהוצאו, והם גם רוצים לקבל את אותם חומרים שאומרים שהם הוצאו בחריגה, לקבל את המאפיינים שלהם. וכמובן הם באופן כללי, הסנגורים אומרים שהם כופרים בבדיקה שעשתה המשטרה ושעליה נסמכת הפרקליטות. לעומת זאת, אני נותן לכם כרגע את הכותרות מלמעלה, תכף נצלול פנימה לציטוטים. לעומת זאת, הפרקליטות מסבירה שהשימוש בתוכנה הזאת הוא כדי להתגבר על הצפנה בין טלפונים, תכף נפרט ונסביר למה הכוונה, ובעצם שהשימוש נעשה לצורך מימוש של צו, לא כדי להוסיף ולנסות לשאוב כל מיני חומרים. וגם אומרת התובעת שלא נשאב, לא נשאבו תכתובות לאחור. זה משהו שגם רצו לגבי זה ספינים. ובאופן כללי אומרת התובעת, אין זדון, אין פלילים בפעילות של המשטרה. זה ככה הכותרות מלמעלה. ועכשיו לחדשות בהרחבה. אני רוצה להקריא לכם כמה מהציטוטים שהיו היום בדיון. אומר עורך הדין ז'אק חן, פרקליטו של שאול אלוביץ', לגבי אותם צווים שהוצאו, צווי האזנת סתר לתקשורת בין מחשבים, מה שאפשר למשטרה להפעיל את התוכנה הזאת, ובעצם בתגובה של המדינה לסנגורים ולבית המשפט, הם אמרו, הכל היה תחת שימוש, תחת צו של בית משפט. אז אומרים הסנגורים, לא ידענו על הצווים, לא יכולנו לאתגר בדבר החוקיות של הצווים ובדבר תוקפם. זאת אומרת, הסנגורים בעצם מרמזים לכך שהם בהמשך אולי גם יטענו, מרגע שיראו הצווים, שהם בהמשך גם יטענו כנגד עצם החוקיות של הצווים האלה. והם אומרים, קודם אנחנו מבקשים לדעת בכלל מה יש בצווים שאסור היה לדעת על עצם קיומם. לגבי הבדיקה שעשתה המשטרה והפרקליטות, בעצם את כל התשובה שלה נסמכת על הבדיקה מעמיקה שביצעה המשטרה, אומר ז'אק חן, אולי נעלה אנחנו על זווית שהתביעה לא חשבה, או על בדיקה נוספת, אולי מומחה למחשבים שלנו. זאת אומרת, אנחנו שוב פעם רואים איך מנסים למתוח עוד את כל הסיפור הזה, אולי מומחה מחשבים שלנו שיגיד שזאת לא בדיקה, זה צחוק מהעבודה. והוא אומר ז'אק חן, אנחנו כופרים בבדיקה שנעשתה, איך יכולים לסמוך על הבדיקה הפנימית והתשובות שלה? ז'אק חן אומר, לא יכול להיות שהמשטרה תבדוק את עצמה. ובהמשך, לגבי החומרים שהוצאו, אני מזכירה לכם, לפי הפרקליטות, 27 שעות היה שימוש בתוכנה שחדרה לטלפון של פילבר, אבל הכל היה תחת צו. ויש חומרים שהוצאו שהם בהתחלה הועברו לחוקרים כי הם נתפסו, סיווגו אותם כחומרים רלוונטיים, אבל אחרי זה הוחלט לא לעשות בהם שימוש והם לא הפכו לחומרי חקירה. אבל יש חומרים שמהם, שבעצם התוכנה פעלה מעבר לצו, מה שנקרא החריגה מהצו, והם נקראים אותם נתונים עודפים, ככה הם הוגדרו בתגובה של הפרקליטות. אז אומר ז'אק חן, אנחנו לא ביקשנו את החומרים שהופקו, כן, באותה חריגה, את החומרים העודפים. ואז מאיר עורך הדין עמית חדד, פרקליטו של נתניהו,
עדיין. זאת אומרת, עדיין הם לא ביקשו את החומרים, את אותם נתונים עודפים. גם פה אנחנו כבר רואים מה, לאן מכוונים הסנגורים וכמה רחוק הם עוד רוצים להגיע עם האירוע הזה. בינתיים גם מתיארו בדיון שפילבר, שבא כוחו של פילבר, שלח מכתב שהוא גם מבקש את החומר שהוצא מהטלפון, ואומר עורך הדין ז'אק חן, פרקליטו של אלוביץ', הוא אומר שכל הסיפור של הכשל, אותו כשל טכני, מה שגרם למערכת לשאוב חומרים בחריגה מהצו, הוא אומר, זה סיפור דמיוני, כשמספרים טעות, אנחנו לא מקבלים את זה, והוא אומר, מה התכלית של זה, לצורך מה זה היה? זאת אומרת, הם לא מקבלים את גרסת הכשל, ועוד, הם רוצים, הם מבקשים שורה ארוכה של בקשות, אנחנו רוצים את השמות של כל מי שהיה מעורב בזה. מי נתן את ההוראה? מי קיבל את החומרים? מי סיווג אותם? למי הוא הודיע? למי הוא אמר? הם רוצים את כל השמות של כל המערבים, והם רוצים גם לחקור אותם. זאת אומרת, הם רוצים להביא אותם לבית המשפט ולחקור אותם. הם רוצים, אני לא יודעת, ממש לנסות לסחוט את הלימון הזה, את האירוע הזה עד תום. אומר עורך הדין בן צור, פרקליטו של נתניהו, שהוא אומר, זאת לא חריגה, זאת הפרה, זאת הפרה, זה הסתרה, זה תעתוע, והוא עוד אומר, אנחנו עוד לא הגענו לשלב ההשלכות, אנחנו בשלב הבירור. ועוד, זה עוד סימן, אני עוד מראה לכם גם פה, הסנגורים עוד מתכננים רחוק רחוק, זאת אומרת, כל מה שקורה עכשיו זה רק בשלב הבירור, אבל הסנגורים עוד מתכננים לעשות את כל השימוש בכלים המשפטיים שלהם, עוד סביב נושא ההשלכות, אוקיי? עכשיו, אומרת עורכת הדין יהודית תירוש מהפרקליטות הטובת בתיקי האלפים, היא אומרת שההגנה משתמשת בביטויים כמו ריגלו אחרי פילבר, חיטטו לו בטלפון ומדברים על מדינה לא דמוקרטית, היא אומרת שהם חולקים על הביטויים, זה לא מה שנעשה כאן, והיא מסבירה לצורך מה נעשה השימוש באותו אמצעי טכנולוגי, כמו שהוגדר בתגובה שלהם, התוכנה, הסנגורים קוראים לזה הרוגלה, והם אומרים, על מנת להתגבר על ההצפנה בתקשורת בין מחשבים, משטרת ישראל רכשה מערכות מחברות אזרחיות, היא התאימה אותן לצרכיה, והיא אומרת שהשימוש במערכת הוא לצורך האזנת סתר תקשורת בין מחשבים, זאת אומרת לצורך מימוש הצו. היא אומרת, זה הצורך, זו הסיבה, לא לצורך של איסוף נתונים עודפים. היא אומרת, המשטרה לא פעלה בזדון. היא אומרת, גם אפרופו כל תחקיר כלכליסט ומה שהתברר עם צוות מררי, היא אומרת, אין זדון ואין פלילים, והיא גם אומרת, לא מדובר בשאיבת תכתובות לאחור. היא אומרת, מדובר בנתונים עודפים, והיא מסבירה למה אין הסבר יותר מפורט מהמילה, כי אם אתם זוכרים, נאמר שנשאבו מהטלפון של פילבר בחריגה מהצו אנשי קשר ונתונים עודפים. אז היא אומרת, מדובר בנתונים עודפים שהחשיפה שלהם מלמדת על יכולות המערכת, ועליהם נפרט במעמד צד אחד. זאת אומרת, היא אומרת, יש סיבה לכך שיש את הכותרת העמומה הזאת, יש סיבה שהם לא חושפים והם לא אומרים יותר מזה, ועל כך מפרטים במעמד צד אחד, והיא אומרת, לא עיינו בנתונים העודפים האלה, אף אחד לא עיין ביחידה החוקרת, והיא גם מסבירה מדוע הם לא הביאו את הנתונים העודפים. היא אומרת, הנתונים האלה חרגו מהצו, אם בית המשפט יגיד לנו עכשיו, ייתן לנו הוראה ללכת ולהביא את החומרים, אין שום בעיה, הם נמצאים פה, הם נמצאים בירושלים, הסבירו שזה דורש צילומי מסך, היא אומרת, אבל אנחנו לא הלכנו והבאנו את זה, כי לשיטתנו אנחנו לא יכולים לעשות דין לעצמנו. עכשיו, צריך להגיד שהדיון המשיך אחרי שהסנגורים יצאו וכלי התקשורת וכולם, ונסגרו הדלתיים, והדיון המשיך במעמד צד אחד, כאשר בעצם הפרקליטות מפרדת בפני השופטים יותר, ונותנת לשופטים יותר מידע ממה שאנחנו קיבלנו. ועוד מספרת עורכת הדין תירוש, שנבדקו גם הטלפונים במסגרת הבדיקה על 225 אנשים שמעורבים בתיקים, 1,500 מספרי טלפון, זאת הבדיקה שנערכה, אז היא אומרת שנבדקו גם הטלפונים, מספרי הטלפון של עורך הדין עמית חדד, עורך הדין ויינרוט ועורך הדין, גם עורכי דין ותיקים, כן, ויינרוט כבר לא עמנו, ועורך הדין שמרון. ושכמובן לגביהם, אם אתם זוכרים, אין ממצאים. הסיבה שהם נבדקו, היא אומרת, כי נגבו מהם עדויות בתיקים, בתיקי האלפים וגם בתיקים השונים שמסביב לכך, ואומר עורך הדין ז'אק חן, מבחינתו זה אינו מספק. הוא אומר,
בכוונת מכוון אנחנו נמנענו, הם נמנעו, זאת אומרת הפרקליטות, בכוונת מכוון נמנעו מלבדוק את כלל המייצגים בתיק, יש לי יסוד סביר להאמין שביקשו לעקוב אחרי מייצגים בתיק, ואני מבקש שתעשה בדיקה לגבי כל המייצגים ההיסטוריים בתיק. זה כלומר, זה כבר פעם שנייה שאנחנו שומעים את הסנגורים, אחר כך אגב זה משמש את השופרות ואת כל המחנה התעמולה של נתניהו להגיד האזינו לסנגורים, האזינו לסנגורים. אז אני רק אגיד, זה אמירה של הסנגורים שהשערתית, והם מבקשים שהדבר הזה ייבדק. היא לא הוצגה שום הוכחה לדבר הזה, לא הוצג שום ביסוס לרעיון הזה. אז אם תראו כבר החל כבר היום את השופרות או מי שזה לא יהיה מהדהדים את המסרים האלה, אז שיהיה ברור שזאת שאלה שנשאלת מטעם הסנגורים והיא הוצגה ללא שום ביסוס. ואז בשלב הזה בעצם הדיון כבר נסגר ועמדו להתחיל את הדיון במעמד צד אחד, ועוד ביקשו הסנגורים שתי בקשות שאם אתם שואלים אותי הן מסגירות יותר מהכל את ההתנהלות של ההגנה בשלב הזה. הם ביקשו שהפרקליטות בכלל לא תהיה נוכחת בדיון הזה במעמד צד אחד. הם אומרים, הפרקליטות לא עשו את הבדיקה, זה כאילו נשמע חצי הגיוני, אבל תישארו איתי. הם אומרים, הפרקליטות, הם לא עושים את הבדיקה הזאת. הפרקליטות לא עושים את הבדיקה, הם נסמכים על המשטרה. אז הנה, יש פה את כל השוטרים, הגיעו לדיון, אני ספרתי באיזשהו שלב, היו שם שבעה לובשי מדים כחולים, שבעה אנשים שוטרים מהמשטרה, מיחידות החוקרות, מיחידות כאלה אחרות, אין לי מושג. והם אומרים, הנה, הם עשו את העבודה, הם יודעים, אז שהשופטים ישאלו אותם ישירות, זאת אומרת, הם רוצים שגם הפרקליטות לא תהיה. אני זוכרת שהסתכלתי על השופט ברעם, שהסתכל על ז'אק חן, ואומר לו, אבל לפי החוק צריך נציג מטעם היועץ המשפטי לממשלה. אז אומר לו, ז'אק חן, לא חייבים את כל הנציגים. זאת אומרת, הבקשה עצמה הייתה מופרכת. הם גם ביקשו שלא יהיה נוכח, זאת אומרת, אם כבר הפרקליטות נוכחת, אבל שלא יהיה נוכח, שימו לב, מנהל יחידת הסייבר של הפרקליטות, שאגב הגיע היום במיוחד לצורך הדיון הזה, קוראים לו, הוא דוקטור עורך הדין חיים ויסמונסקי, כן, שאני לא אתאה בשם, והם אומרים, לא, הוא לא, אם הוא היה אז מעורב, אז הוא בכלל עד, ואם הוא עכשיו עשה את הבדיקה, אז בשביל מה צריך אותו, יש את המשטרה, ובקיצור, ניסו הסנגורים, גם בהצעות המופרכות האלה, מרגישים שהסנגורים מנסים להתעלות בכל שבב, בכל קשקוש, בכל גרגר של פרוצדורה, אוקיי? אני מציינת את זה כי זה אמור לסמן לנו משהו. כאשר אתה נתלה בגרגירי פרוצדורות, סימן שאין לך משהו הרבה יותר טוב מזה. ואנחנו זוכרים את מלוא הדרמה שהייתה כאשר פורסם התחקיר של כלכליסט עם 26, עם ה-22 השמות, נבדקו 26, עם ה-20 ומשהו שמות, והיה כזה בהמון פאטוס, הסנגורים דיברו על נפל דבר ויום קשה וכו' וכו' וכו'. אז הנה עכשיו אנחנו נשארים עם בעצם ניסיון להתאפס על מה שזה לא יהיה. עכשיו אני רק אגיד, הסנגורים היום טענו את טיעוניהם, ריכזתי לכם אותם, אפשר היה לטעון את הטיעונים שלהם בלפחות חצי מהזמן, זאת אומרת, ממש, זה נמתח ונמתח, ושוב לי, אצלי, מהמקום הפרשני אני אומרת את זה, עלתה תחושה שוב של מריחת זמן, ניסיון להשתמש בכל דבר שאפשר, שולי ככל שיהיה, כדי לסחוט את הלימון הזה, את האירוע הזה. וצריך להגיד שאין לי מושג כמובן איך השופטים יתפסו את זה. השופטים גילו סבלנות ואורך רוח מאוד נרחבים, נתנו לסנגורים את יומם בבית המשפט לטעון ולטעון ולטעון, וכאמור הדברים עכשיו הדיון המשיך אחר כך מהשעה 2 עד השעה 3:30 במעמד צד אחד. עוד לא ברור אם יסתיים הדיון או מה יהיה מחר. אנחנו נקבל בהמשך החלטה, את ההחלטה של השופטים לגבי מה קורה בדיון מחר, אם ממשיכים בדיון הזה או אם זה יסתיים הדיון היום ואולי כבר תהיה היום החלטה של השופטים, אין לדעת. אנחנו נקבל את הפרטים בהמשך. אז זהו פחות או יותר, זאת אומרת, אנחנו רואים כאן אירוע, ושוב, ושיהיה ברור, אני האחרונה להצדיק שימוש לא חוקי, או חריגה מצווים, או חדירה לטלפונים שלא בהתאם לצו של המשטרה.
אבל בין זה לבין הדרמה שהסנגורים מנסים לייצר לטובת האינטרס שלהם, הם גורמים פה עם אינטרס, אז יש פער, וצריך לראות איך הסנגורים באמת מנסים להתאפס על כל דבר כדי להמשיך ולמתוח את הזמן, למשוך את הזמן, למשוך, אנחנו כבר בעיכוב, כן, של כמה שבועות סביב האירוע הזה ועוד דברים, אז יש, שוב אנחנו רואים את המקום הזה שהסנגורים מנסים עוד למשוך ועוד למשוך, נראה מה יגידו השופטים על זה, ושימו לב לתשובות של הפרקליטות שמדברת על שהמטרה של השימוש בתוכנה הוא כדי להתגבר על הצפנה, אמרתי שאני אסביר מה זה, הרבה פעמים אנשים, ובפרט אנשים שרוצים להסתיר משהו, כן, או עבריינים, לא משתמשים בטלפון, לא משתמשים בשיחת טלפון רגילה, כי בעצם למשטרה יש יכולות האזנה, האזנת סתר לשיחת טלפון רגילה, יש יכולת לירט את התקשורת הזאת, לעומת זאת, בתקשורת שהיא שיחת טלפון של וואטסאפ או של טלגרם, דרך האפליקציות האלה יש הצפנה, ובעצם הדרך היחידה לבצע האזנת סתר לתקשורת מוצפנת, כמו שיחת טלפון בוואטסאפ או שיחת טלפון בטלגרם או התכתבויות שהן גם סוג של שיחה, אם תלוי לפי איזה פרשנות, אבל הדרך היחידה היא בעצם להיכנס לתוך הטלפון. אני לא אומרת שזה לגיטימי להיכנס או לא לגיטימי להיכנס, זה דיון שלם בפני עצמו. אני לא אומרת שהמצב החוקי היום בארץ מאפשר או לא מאפשר, זה דיון בפני עצמו. יש מספיק פרשנים משפטים שידונו בנושא הזה והנושא הזה עוד יעלה, אבל רק צריך להגיד, אם המשטרה רוצה לממש צו של האזנת סתר, אז בכלים בלי הרוגלות האלה בכל מקרה אין לה יכולת, כי מי שרוצה להסתיר עובר לתקשורות שהן לא תקשורות טלפוניות, סלולריות או בזקיות, ואז אנחנו בעצם נמצאים עם כך שלמשטרה בעצם אין כלים להתמודד עם התקשורת של היום. ולכן אגב גם כל הדבר הזה דורש הסדרה חוקית וכו' וכו', אבל רציתי להסביר למה הכוונה כשאומרת הפרקליטות כדי להתגבר על ההצפנה בין הטלפונים. זהו, דיברתי הרבה יותר ממה שתכננתי, מאוד מוזר לחזור לתוך אולם בית המשפט, לא רק אחרי הרבה זמן, אלא בימים שתשומת הלב שלנו היא בכלל במקומות באירופה, עם מלחמה שהיא מחרידה וקשה פתאום לסובב את תשומת הלב לעניין הזה, אבל הדברים ממשיכים, משפט נתניהו ממשיך להתנהל, ואנחנו נמשיך לדווח עליו בעקביות ובשיטתיות, כי למי שעדיין לא הבין, אז נתניהו ממשיך להמתין פה, עורב מעבר לפינה, חולם על עסקאות טיעון מקלות שישחיתו אותנו וימלטו אותו מאימת הדין, ממאסר ועוד, ולכן אנחנו כאן. זהו. עד כאן, מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. עדכונים על מה קורה מחר יגיעו בהמשך. תהיו טובים, תעשו טוב, להתראות.